נלמד היום פרק חובוב בתניה. פרק חובוב הוא פרק יסודי מאוד, וכנראה זה גם קשור עם הגימטריה של חובוב, שם הוויה. הרי האור האלוקי בעולם, יש איך שהאור האלוקי נמצא בהתגלות, ויש איך שהאור האלוקי נמצא בעולם דרך לבושים. שבאופן כללי זה ההבדל בין שם הוויה לשם אלוקים. שם הוויה זה האור האלוקי שהקדוש ברוך הוא מהווה את העולם, ורואים את האור האלוקי בהתגלות. שם אלוקים זה איך שהאור האלוקי בא באמצעות לבושים. הפרק הזה מדבר בעיקר על העניין של חשיבות השמחה. שמחה באה ממקום שאדם מרגיש התגלות אור השם. הסימן אם האדם מרגיש או שנמצא קרוב להשם, אחד הבחינות זה עניין השמחה. על הקדוש ברוך הוא כתוב עוז וחטבה במקומו. כלומר, מי שקרוב לקדוש ברוך הוא נמצא בשמחה. הסימן שאדם מרגיש או יודע מהנוכחות האלוקית, זה ברגע שהוא משדר שמחה. להפך, מכיוון שהאדם לא קרוב להשם, אז במקום של הקליפות, שם זה הכל מקובץ. שם הכל זה בהפך מהשמחה. ואם ישאל השואל, הרי רואים שבקליפות יש הרבה עוללות, אז מי אמר שהסימן לשמחה זה בצד הקדושה? אז כל אחד מבין שההבדל בין שמחה לעוללות זה כרחוק מזרח ממערב. עוללות הכוונה לומר שהאדם מאוד עצוב, ומכיוון שהוא עצוב הוא מחפש איזה פורקן, איך הוא יכול לצאת מהעצבות. אז אחד מהדרכים לצאת מהעצבות, שאדם מתהולל, או באמצעות שתייה, או באמצעות דברים אחרים, אז בעצם הוא מחפש פתרון למצב שהוא מדוכא. להבדיל אלף אלפי הבדלות, אדם שנמצא בשמחה, השמחה הכוונה לומר מכיוון שהוא באמת קרוב להשם, והוא באמת יודע שהוא יודע ומרגיש מפעם לפעם שהוא באמת עושה את השליחות האלוקית שלו בעולם, באמת הוא נמצא במצב של שמחה. ורואים בגלוי שאיפה שיש קיבוץ ועצבות, מאוד רחוק מצד הקדושה. אדמור הזקן כותב בתניה, באיגרת הקודש, להשכיל חובינו, באיגרת המפורסמת, שמדברת על איך אדם צריך לקבל את כל הדברים שקורים לו באהבה, אז אדמור הזקן אומר, ועל כן, ראשית הכל שישמח האדם ויגל בכל עת ושעה. ראשית הכל. ראשית הכל. המילה ראשית למדנו בתניה בנוגע לקבלת עול. ראשית העבודה עיקרה ושורשה יראת שמיים. כאן הקדוש ברוך הוא, כאן אלתר רב אומר, מכיוון שבאור פני מלך חיים, ומכיוון שעוז וחדווה במקומו, ולית אתר פנוי מיני, אז הוא נמצא עם המלך. אם הוא נמצא עם המלך, אז חייב להיות עוז וחדווה במקומו. ועל כן ראשית הכל, שישמח האדם ויגל בכל עת ושעה, ויחיה ממש באמונתו בהשם, המחיה ומיטיב עמו בכל רגע. ומי שמתעצב ומתונן, מראה בעצמו שיש לו מעט רע ואיסורים, וחסר לו איזה טובה, והרי זה ככופר חס ושלום. ועל כן הרחיקו מידת העצבות במאוד חכמי האמת. יש להרחיק, יש להרחיק מאוד, יש להרחיק חכמי הפשט, יש חכמי האמס. חכמי האמת זה אלו שלומדים פנימיות התורה, והם מאיר אצלם אחדות השם בהתגלות, אז הם הרחיקו את מידת העצבות במאוד. זה מה שלומדים כאן בתניה. באמת, העניין הזה זה פסוקים, זה לא רק חז"ל ועל פי חסידות. עבדו את השם בשמחה. אז הסימן שהאדם עובד את השם שהוא בשמחה. ואם האדם עובד את השם והוא לא בשמחה, אז הוא לא עובד את השם. יש לו אפשרות למטה למעלה, ואתה מרגיש רחוק. כן. מיני השמח הזה מקרב אותו? בוודאי. אחרי שהוא קרוב, הוא שמח. לא, לא. זה גם מלמעלה למטה. שהשמחה עצמה היא חלק מעבודת השם, שהיא מביאה אותו להיות קרוב להשם. איפה רואים את זה? יש מושג בקבלה שנקרא שמחה ממתקת דינים. ששמחה ממתיקה את הדין. מה ההסבר בזה? יש על האדם איזה דין חס ושלום, הוא נמצא בשמחה אז הוא ממתיק את הדינים.
איך הוא יכול להמתיק את הדין על ידי עניין של שמחה. אז יש בליקוטי תורה, בפרשת תזריע, אדמו"ר הזקן אומר משל והסבר לזה. הוא אומר, משל לאדם שפגם בכבוד המלך. עשה משהו שלא כפי הראוי. והמלך מצד זה, יש כללים מה קורה בכזה מצב. ומיד הדברים עוברים לבית דין שלמעלה, יש למעלה חבדה לבתי דינים, והם בודקים מה היה עם אותו בן אדם, ולפי זה הם רוצים חס ושלום לתת לו את העונש. נכון שכל עונשי התורה זה לא עונש, כל עונשי התורה זה חסד, אין בו עונשי התורה עניין של נקמה. כל עונשי התורה בעצם זה עניין של חסדים, אבל בכל אופן גם העונש שהוא חסד, הוא סוף כל סוף עונש. ניתוח זה ניתוח. נכון שניתוח מטרתו לרפות את האדם, אבל הניתוח סוף כל סוף זה ניתוח. ניתוח זה לא משהו מהנה. יש דבר יוצא מן הכלל, שאם האדם בא לשמח את המלך, או שנמצא בשמחת המלך, המלך אומר לאותם אלו שהוא ציווה אותם לגזור את דינו ולחרוץ את דינו באופן מסוים, אומר, רגע, פלוני כרגע בא לשמח אותי. הוא בא לשמח אותי, אתם רוצים עכשיו להניש אותו? נתאר לעצמנו שהמלך מחתן בן יחיד, ואחד שלא היה איתו כל כך במצב טוב, ולא שמע את כל דברי המלך. בא כרגע לשמח את המלך בחתונת בנו יחידו, ובאים פתאום ההוצאה לפועל כדי לחרוץ את דינו, היות והוא פגם בכבוד המלך. המלך לא יכול לקבל את זה. אם פלוני עכשיו בא לשמח אותי, זאת אומרת שהוא בא עכשיו להתפייס איתי, לכן הוא בא לשמח אותי. בעצם הוא חוזר בתשובה. זאת אומרת, זה נקרא חזרה בתשובה. זו בעצם, אם הוא נמצא בשמחה, אז הוא שמח עם מה שהוא עושה את רצון השם. ואיך אז... נשאר זה לא בשמחה? אם הוא נפל לעצבות, אז הוא נפל, ואז הוא חוזר בתשובה לדרך שמחה. אז כלומר, בעומק יותר, השמחה באה מזה שהוא כרגע נמצא עם המלך. אז הוא בא לשמח את המלך, הרי הוא לא יקשיב למלך. ועכשיו הוא בא לשמח את המלך. עכשיו הוא יודע שהוא טעה ולא שמח את המלך, ועשה משהו נגד רצונו. ועכשיו הוא חוזר בחזרה לשמח את המלך בחתונת בנו יחידו. זאת אומרת שנוגע לו כן לשמח את המלך. אז זה בעצם זה סוג של חזרה בתשובה. אז השמחה האמיתית בהשם זה סוג של חזרה בתשובה. והחזרה בתשובה הזאת היא ממתקת את העניין של הדינים. אז זו תשובה לשאלה שיש גם מלמעלה למטה. והשמחה אומר, אז מה אני שמח? אני שמח שאני יהודי. אני שמח שהיום הנחתי תפילין. אני שמח שקיימתי מצב. אני שמח שהיה לי הרבה רגעים מנוצלים. אז זאת אומרת, בעצם השמחה היא חלק מעניין התשובה. זה חלק מההתפייסות. אתה מתפייס על ידי שאתה, במה אתה שמח? אתה שמח שעשית את רצון השם. אתה שמח מזה שאתה נמצא בקרבת המלך. אז חלק מהשמחה זה עניין של עבודת השם. אנחנו נראה בפרקים האלו, פרקים חובב, חבזיין, חפחת, את אדמור הזקן מדבר על זה בעריכות, וגם נותן עיצות לאדם שנפל בעצבות, וגם נותן פתרונות, הרי כל אחד יש רגעים של עצבות או מרירות, אדם לא יכול להיות כל הזמן במצב של שמחה גלויה, האם העצבות מושלת בתכלית, או שיש איזה רגעים של בכל אופן שמותר לאדם כן להתמרמר, אנחנו נלמד שיש שמחה, ויש עצבות בצד השני לחלוטין, ויש מרירות. לומר שאדם אף פעם לא יהיה במצב של מרירות, זה אי אפשר לומר. כפי שנראה בהמשך הפרקים, ההבדל בין מרירות לעצבות, זה מרירות זה שאתה שם את הגרעין בקרקע והוא נרכב, אבל יש אחר כך צמיחה. והעצבות שאתה שם את הגרעין על השולחן, ואין שום צמיחה. ההבדל בין מרירות לעצבות זה רגע שאתה נרכב מהמקום הלא טוב שלך, וזה מביא אותך אחר כך לצמיחה. אז זה סימן שהמרירות הייתה בזמן הנכון, ונראה באיזה אופן צריך להיות במרירות. אבל אם האדם נתקע, באיזה אופן יש רגעים שאדם צריך להתמרמר. המרירות צריכה להיות מזה שהוא לא כל הזמן בשמחה. על זה צריך להתמרמר. אתה שומע על מה צריך להתמרמר? על זה שאדם לא נמצא בשמחה כל כך. אז זה בשמחה, לא מגיע להיות בשמחה. ממורמר, איך זה יכול להיות שאני לא מספיק בשמחה? איך זה יכול להיות? אני אעריך חלק אלוקיי מעל ממש, ואני יהודי,
ואני צריך לעבוד את השם, אז אני מתמרמר, למה אני לא מספיק בשמחה? למה אני לא מספיק בתוך העניין של קרבה להשם? נכון, זה יצא טובה מאוד, זה יצא טובה, נכון? למה הקלינשט? אפשר לתת הגנסה, למה השתיק עליה? לתת חפיסה שלמה? כן, שהגוף רגוע, לפעמים גם שאדם עצבני ולא אוכל, הוא נופל בעצבות מהר מאוד. ככה רואים בפועל אנשים שהם רעבים ועושים מדי הרבה איסקפיה, לא בזמן, אז הם מפיל אותם אחר כך לכעס ולעצבות, והם נופלים לגמרי והסביבה סובלת. אבל אם האדם קצת רגוע, כמו שהמים הרועילום ששאלו מישהו מצעיצה לשלום בית, אז הוא אמר, תחזיק בתיק עוגיות שלום בית. הוא אמר, תלך לסופר, תקנה עוגיות שלום בית. הוא הלך לכל הסופרים וכל המקומות, לא מצא עוגיות שלום בית. זאת אומרת, שמה, עוגיות שלום בית, הכוונה לומר, לפני שאתה נכנס לבית, בחדר מדרגות תשב על הכיסא ותאכל כמה עוגיות. זה עבר זמן מסוים וזה עבד. הוא אמר לו, תכניס לא רק עוגיות, תשים גם שם ירקות שלום בית, תכניס כמה דברים, ואז תיכנס לבית, תיכנס בשמחה ובטוב לבב. שלא תוציא את כל הסיגופים שעשית בכולל עכשיו על הבני בית, מרוב שהגיע הצדיק, הגיע לבית אחרי יום שלם של עבודת השם, אז אחר הוא רוצה שיעשו לו ברוך עם הבוים, ולא עשו לו ברוך עם הבוים כמו שצריך, קיבלו אותו גם עם פנים ככה לא כאלו רציניות, כי הוא הגיע מלאך מהשמיים, הם מפחדים ממנו, אז צריך שהשמחה תהיה להיכנס לכתחילה במים מדומצים של שמחה. איפה אנחנו רואים את העניין של שמחה בתורה, יש הרבה פעמים, תחת אשר לא אהבת השם לקרח בשמחה, כמו שנראה היום בהמשך התניה. אבל יש משהו מאוד מעניין שלא שמים לב לזה, בפרשת הביקורים. בפרשת הביקורים כתוב שאדם מביא ביקורים להשם, להודות להשם על הביקורים. כשאדם מביא ביקורים, הוא מודה להשם והוא בא עם תהלוכה לבית המקדש, הגעתי היום להשם על יקחו, קיבלתי, והוא מודה להשם. בנוסח שהוא אומר, הוא מבקש מהשם, בפרשת וידוי מעשרות, בפרשת כי תבוא, אז הוא אומר להשם, ביארתי הקודש מן הבית, תתתי ללוי, עשיתי ככל מצוותך אשר ציוויתני, לא עברתי מצוותך, אבל לא שכחתי. לא אכלתי בעוני ממנו, ולא בארתי ממנו באמת תמה, נתתי ממנו למת, שמעתי בכל השם אלוקיי, עשיתי ככל אשר ציוויתני. ושני פסוקים מספר עד כמה הוא היה זהיר בתרומות או מעשרות לפי הסדר. אומר רש"י על המילים, שמעתי בכל השם אלוקיי, אביותיו לבית הבחירה. עשיתי ככל אשר ציוויתני, שמחתי ושימחתי בו. זה נקרא עשיתי ככל אשר ציוויתני. זה הדבר הכי מושלם. הוא נתן את כל התרומות והמעשרות ולא אכל את זה בענינות ובתומה. והביא את זה אפילו לבית הבחירה. אבל מה זה עשיתי ככל אשר ציוויתני? זה שמחתי ושימחתי בו. כי זה סימן של צד הקדושה. הנקודה הזאת היא אצל מכל מי שיודע חסידים, תמונה של חסיד זה שהוא בשמחה והוא רוקד, זה תמונה של חסיד. נדמה לי שבשיחות של האדמו"רים כתוב שהיה זמן שקראו לחסידים דה פריילכרס, השמחים. שמחים, ככה קראו להם, זה היה בתקופה הראשונה של הזמן של הבעל שם טוב, קראו להם דה פריילכרס, ככה היה השם שקראו להם. כי זה היה סימן היכר. כי עד הבעל שם טוב, סימן היכר היה יהודי שהוא רציני, שהוא מתמיד, שהוא אדוק. זה היה הסימנים של יהודי אוהב את השם. הבעל שם טוב אמר שהסימן הראשון, או מהסימנים הראשונים העיקריים, זה השמחה. שגם אדם פשוט נמצא בשמחה, ואדם בכל מצב. ידוע הרי מה שכתוב בשם המגיד מזריץ' כותב, שעצבות זה עניין של אווירה דאורייתא. אווירה דאורייתא, בשם הבעל שם טוב כתוב שזה שורש של כל הקליפות, הסקופה לכל מיני רע. זאת אומרת, זה הדרך שמביא את האדם לכל הדברים הבלתי רצויים. כולם יודעים את הוורד שאמר ברנה גוד מקרלין, ששמחה זה, למרות שהעצבות זה לא מפורש בתורה כאווירה, אבל לאיזה עבירות זה יכול להביא לכל העבירות שכתובים בתורה. ושמחה, למרות שאם תחפש האם בתרי"ג מצוות יש איזה מקום שכתוב שצריך להיות בשמחה, אולי זה לא כתוב בשום מצווה בפירוש, אבל מה שהשמחה יכולה להביא לכל התרי"ג מצוות.
אומרת, זה רוח הדברים שהאדם עובד את השם. אם נגיד את זה במילה אחת, ממה נפשך? אם אתה לא קולט שאתה עובד את השם, אז איך זה יכול להיות? אם אתה נמצא בעבודת השם, אתה מחבק את המלך, אתה יכול להיות בשמחה. אז ממה נפשך? או שאתה לא מבין מי אתה, אין לך מודעות מי אתה. אין לך מודעות מי אתה, אין לך מודעות לזכות שלך, אין לך מודעות למה אתה עושה ופועל. או לא ראינו בן אדם שמחבק את המלך בפנים חתומות. יכול להיות שהוא פשוט לא מבין את הממד ומצב שלו, הוא לא יודע בדיוק את הכוחות שלו, את האפשרויות שלו, הוא לא יודע מה הוא פועל בעצם ההימצאות שלו בעולם, עד כמה הוא עושה ופועל. אז חסר מודעות בעניין, אז הוא נמצא עם הראש למטה. אבל ברגע שהוא ידע את הדברים, הוא יהיה בשמחה. מה רציתם לומר? רוצים להגיד לה? כן? תעבור את זה. כן. בוא נראה בפנים, בוא נקרא בפנים. ברם, כגוין דור צורך לא ידעו כלל גודל. בתניה יש הרבה מקומות שכתוב וזה כלל. יש כמה מקומות בתניה שכתוב וזה כלל גודל. כמו שבגמרא יש כלל גודל במסכת שבת, יש כלל ויש כלל גדול. למדנו בפרק ט"ז כלל וכלל גדול. גם כאן אלתר רב אומר לא ידעו כלל גודל. שמה? כי כמו שניצחון לנצח דבר גשמי, כגון שני אנשים המתאבקים זה עם זה, להפיל זה את זה, הנה אם האחד הוא בעצלות וכבדות, ינוצח בקל ויפול, גם אם הוא גיבור יותר מחברו. הרי כל אחד רוצה לעבוד את השם, והוא משתדל ולומד, משתדל ללמוד עוד דבר ועוד דבר, ועיצות בעבודת השם, אבל יש דברים מסוימים שהם יכולים לגרום לאדם כזו נפילה, שלמרות שלפי המרכיבים שיש בתוכו הוא היה צריך לנצח מזמן, אבל מכיוון שיש לו איזה חיסרון, החיסרון הזה יכול להפיל אותו. מה הדוגמה? שני אנשים שמתאבקים, וכולם יודעים שאחד הוא חזק והוא מאומן והוא מתורגל, והשני הוא אדם חלש ולא מנוסה. אבל משום מה אותו אדם חזק הגיע היום לקרב עצוב או עצלן, והוא נמצא בכבידות. והשני שהוא לא כל כך מוצלח ולא יודע כל כך בטיב המלחמה, אבל הוא הגיע היום בכלילות ובשמחה. רואים בפועל שהמנצח זה לא מי שיותר חזק, המנצח מי שנמצא בכלילות ופתיחות הלב. מי שנמצא בשמחה וביטחון מוחלט, שהוא נמצא במקום הנכון, והדרך שלו היא דרך אמת, והוא חי עם העניין, אז מי שחי עם העניין הוא ינצח. אבל הידע של השני הרבה יותר, זה לא משנה. ככה ממש בניצוח היצר. הרי למדנו ששתי הנפשות נלחמים על העיר. מי זה העיר? זה הגוף של האדם. והיא הנפש האלוקית כל הזמן לא מכירה רק אלוקות. והיא מנסה לשדל לאדם אלוקות, והיא מטבעה יותר חזקה מהנפש הבעמית. כי הנפש האלוקית הרי חלק אלוקה ממעל ממש. ויתרון האור מתוך החושך, כמו שיש לאור שליטה על החושך, אז בוודאי שיש שליטה לנפש האלוקית על החושך של עולם הזה. אז הנפש האלוקית הייתה צריכה לנצח תמיד. וגם הקדוש ברוך הוא עזרוי, שיהודי הרי הולך בשליחות אלוקית, אז בוודאי שהקדוש ברוך הוא עזר לו, כי יעמוד לימין אביון. אז לפי כל זה, בוודאי שהיה צריך להיות תמיד ניצחון של הנפש האלוקית, כי בעצם יותר חזקה מנפש הבעמית. ולמרות שזה ככה, אנחנו רואים שהרבה פעמים הנפש הבעמית כן מנצחת. איך זה יכול להיות? כי הנפש האלוקית לפעמים מגיעה עם מצב שהיא יודעת את האמת, היא צודקת, אבל היא מגיעה בכבדות. ומכיוון שאדם מגיע בכבדות ועצלות, זה יכול להיות כבדות ועצלות כי הוא לא אכל או לא ישן או משהו מטריד אותו, יכול להיות שפשוט הוא לא מתבונן בעניין של השמחה והוא לא מבין מה שהוא עושה והוא מגיע ככה מתעצל. אז ברגע שיהודי נמצא בעצלות או כבדות, הוא לא יכול לגלות את הכוחות שיש בנפש האלוקית. כשהנפש האלוקית נמצאת בהתגלות, היא חייבת לנצח את הנפש הבעמית. זאת אומרת, כשאתה מעמיד את נפש האלוקית, זה שאנחנו רואים שאנחנו נופלים עם הנפש הבעמית, זה לא כי נפש הבעמית היא יותר חזקה. כי אנחנו לא משתמשים ולא מוציאים את נפש האלוקית מהכוח אל הפועל. כשהיהלום נמצא בכיס,
והרבה נחושת נמצא בדוכנים, ורואים את זה בגלוי, אז מה שנמצא בחוץ זה מה שכולם רואים, לזה נסחפים. זה שאנשים נסחפים לנפש הבעמית, זה לא כי היא יותר חזקה, כי היא יותר נגישה ויותר זמינה, והיא יותר בפעולה ויותר אקטיבית. ונפש האלוקית היא יותר אמת ויותר אלוקות, אבל היא נמצאת בפנים, היא לא מספיק, לא מוציאים אותה מן הכוח על הפועל, היא לא מספיק פעילה. ולהוציא אותה צריך שהאדם יהיה במצב של שמחה. ומכיוון שהאדם נמצא בעצלות ובכבידות, הנמשכות מעצבות וטמטום הלב כאבן, התנועה הזאת היא הרעה של עצלות וכבידות, מגיעה מעצבות, מטמטום הלב. ולכן הוא לא מצליח. העצבות הזו מביאה אותו למצב שהוא מיואש מעצמו. אז נמצא מצב שהוא חלש, הוא מאבד את כל הכוח להתרומם. כי אם, איך הניצחון של היצר יכול להיות? כי אם בזריזות. זריזות זה ההפך מעצלות וכבידות. זריזות, הכוונה אומר, הוא חיות. הוא נמצא עם חיות, הוא לא כבד. קוראים לו, הוא הולך, הוא עושה את הדברים. הוא מלא חיות, הוא רוצה לעשות את הדברים. השורש של זריזות זה שמחה. כשאדם בשמחה הוא עושה דברים בזריזות ובחיות. כשאדם נמצא בעצבות, הוא עושה דברים בעצלות ובכבידות. הנמשכת משמחה ופתיחס הלב ותארתו מכל נדנות, דאגה ועצב בעולם. כמה שתצליח להשתחרר מכל עניינים של דאגות, מכל עניינים של עצבות שמקבצים את האדם, בדרך מלא יהיה פתיחת הלב ואדם יוכל יותר להצליח. ולכן ההצלחה היא לא תלויה כל כך בידע. אנחנו רואים בפועל שיש אנשים שאין להם כל כך ידע בעבודת השם. אבל מכיוון שיש להם את השמחה בעבודת השם, אתה רואה אצלם מרוצה וחיות בעבודת השם. אתה אומר, האדם הזה הוא עמחו. הוא יהודי שהוא קרוב לעמי הארצות אפילו. יהודי פשוט. ומצד שני אתה רואה אותו מאדר במצוות ורץ לדבר מצווה, כי הוא נמצא בחיות. היהודי השני בידע יש לו ידע רב. אבל מכיוון שהוא עדיין, הוא נמצא במצב של עצלות וכבידות, אז למרות שיש לו ידע, אתה רואה שהוא, עד שהוא זז ועד שהוא מגיע לעשות את רצון השם, לוקח הרבה זמן, כי הוא נמצא מקובץ. האדם צריך, אין שום דאגה, להסיר את עצמו מכל דאגות. כשלומדים כאן בתניה, זה נראה כביכול שהעולם זה איזה גן עדן. אין בעולם שום דאגות, לא של פרנסה, לא של בריאות, לא דאגות שאני לא מספיק ירי שמיים, אין עצבות משום דבר בעולם, העולם כל כולו כל הזמן אך ורק בשורות טובות, ובמילא שאדם מתאר את עצמו מכל זה, אז הוא בשמחה. אתה לא רואה מה שקורה, לא לדאוג, כמו שיש איזה כפתור, תלחץ על הכפתור, הכפתור הזה אתה לוחץ, אין דאגה. איזה כפתור יש שאין דאגה ואין עצבות בעולם? איך אני יכול להגיע לכזה מצב? הרי ידע איניש בנפשי שיש הרבה דברים שמטרידים אותו בכל מיני עניינים, עניינים רוחניים אפילו, שאדם מודאג שהוא לא הספיק את השיעורי תורה, והוא לא התפלל היום מספיק בכוונה, והוא לא מספיק היה רגיש לזולת. דאגות מעניינים אמיתיים, זאת אומרת, הוא עומד דואג על דבר אמיתי. דאג גם עניין, אז מה, לא לדאוג מזה? אני תאר את זה, מה, אני אהיה באדישות? למדנו בתחילת התניה שאם אדם לא נמצא בדאגה שהוא דואג על המצב הרוחני שלו, זה יכול להביא אותו גם מידי קלות חס ושלום. אז איך אפשר להגיע, איך יש לנו פה את הקו באמצע, שמצד אחד לא להיות בקלות ראש, מצד שני לא להגיע לדאגות שיגרמו לך כיווץ, והאדם אומר, תשמע, לא הספקתי היום מה שרציתי להספיק. אז לא הספקתי, אתה אומר שבכל אופן אני אהיה במצב של שמחה. איך אני אהיה במצב של שמחה שאני יודע את המצב הרוחני שלי? יש דברים שמדיגים ומטרידים את האדם. איך האדם בכל זאת יכול להתנתק מהם? כי זה העיצה כרגע לעבוד את השם בשמחה ולהתקדם. אז זה נראה בעזרת השם בפרקים הבאים, איך האדם מתייחס לדאגות מדברים אמיתיים. על כל פנים, שמחה וזריזוס ופתיחת הלב זה הדרך לנצח. אפשר להגיד שהדאגה זה הדרך של הנפש הבאמית. אבל למה? אם אדם דואג מעניין רוחני, אם אדם אומר, תשמע, לא הייתי בבית הכנסת היום, לא הספקתי את בבית הכנסת? הרב סיפר פעם איזה סיפור של חס ושלום, שלא נעץ תפילין, ואצל רע אומר לו, אם כבר לא נעץ תפילין, אז גם אל תברך על הלכת. אז זה בעצם הדרך של הזה, אם כבר לא עשית את זה, אז זה כאילו הדרך שלו... אוקיי, זה הוא מוריד אותו למטה. אבל אם אדם דואג באמת,
דאגה אומר, המצב שלי לא, לא מספיק, לא בסדר. לא הספקתי היום להתפלל במניין כמו שאתה לא הספקתי בכוונה. לא על מנת שהוא הולך אחורה, הוא באמת דואג מזה וזה מטריד אותו. כי הוא אדם רציני ועובד את השם ברצינות. והדאגה הזאת זה מטריד אותו. הוא אומר, תשמע, היום לא התפללתי כמו שצריך. והדאגה הזאת לכאורה זה כן חלק מעבודת השם. וזה גורם לו איזה משהו רגל של קיבוץ. וזה חייב להיות, אם הוא אדם רציני והוא עובד את השם ברצינות, אז הוא לא אדיש. אז הוא קורא את המפה והוא אומר, תשמע, אני צריך להשתפר. אתה אומר לו, לא, בכל אופן אתה צריך להיות בשמחה. אז יש איזה רגעים של דאגה כן רצויה. מתי, איך, באיזה אפשרויות, מה השיעור של הדאגה הרצויה, עד כמה מותר כן לדאוג ועד כמה הדאגה הזאת היא מבורכת. מתי, באיזה אופן, על מה, על איזה עניין, גשמי, רוחני, אז אנחנו צריכים לדעת כללים ברורים, כי אי אפשר להגיד שאין מושג. בעצם אתה יכול להגיד, זה לא דאגה. כן, דאגה. זה דאגה בו נפת, לפני שנה ראשון, תשמע, פה הייתי יכול להשתפר, פה הייתי יכול להשתפר, זה מחר לוקח על אותה טובה. הדאגה בלשון חזל, הכבל אמר שאדם דואג על מצבו והוא רוצה להשתפר. זה לא דאגה שאדם עומד בייאוש. דאגה, הכבל אמר, אדם דואג ורוצה, חזל אומרים, עם ישראל דאיגה במצוות, הם דואגים במצוות, הם כל הזמן נמצאים בדאגה להצליח במצוות, זה לא דאגה של יוש, אבל הדאגה הזאת היא, זה לא תנועה של פתיחת הלב, זה לא תנועה שאדם כרגע נמצא בריקודים. איך אנחנו משלבים את שני הדברים ביחד, מצד אחד להיות כן בשמחה, מצד אחד, אם כן צריך לדאוג. אתה מדבר על זה שיש אנשים שהשמחה שלהם היא גלויה, יש לו אופי, האדם הזה הוא מראה לבנה. מראה לבנה הוא בכלל, הוא ככה נמצא כל הזמן בתנועה, שאדם שנמצא יותר במראה שחורה. אבל אדם שנמצא במראה שחורה, בעצם אתה רואה שאדם הזה מרוצה, ובפנים הוא מלא שמחה. את האדם הזה הוא מלא שמחה. הוא לא האדם, איך? אני אומר, גם האדם שהוא מראה שחורה, אז האדם הזה לא נמצא במצב שהוא לא בשמחה. הוא נמצא במצב שהשמחה שלו היא שמחה יותר פנימית. יש אנשים של מראה לבנה, נולדו עם כזה, בכלל, בכל מקום הם זורמים, והם ככה, אני מזה עם כלילים. זה גם נולד בפנימית. כן, אבל הוא אומר, יש... איך זה משפיע עליו? כן, יש אדם שנולד במראה לבנה יותר... תסתכל על דברים בקלות. יש אדם שבפועל הוא נמצא בקיבוץ. כל דבר ככה מחושבן, והוא ככה מצד הטבע. האדם הזה גם דורשים ממנו הרי להיות בשמחה. אז השמחה של תנועה של בישרח ווס, הוא פורצתו, נכון? זה כבר תנועה גלויה. אבל גם האדם הזה שנמצא במראה שחורה, השמחה הפנימית צריכה להיות אצלו. הוא לא בשמחה גלויה כל כך, אבל נאמר שהאדם הזה שנולד במראה שחורה פטור משמחה, מכיוון שהוא נולד במראה שחורה, האדם הזה אצלך השמחה יותר פנימית אצלו. פה מדובר על האדם שדואג ומקובץ. מקובץ. זה לא. זה מזה צריכים לעזר, מהקיבוץ. מהקיבוץ והעצות. יש אדם שמראה שחורה, אז הוא יותר רציני. השמחה שלו יותר פנימית. יש אדם ש... כל רגע אתה רואה אצלו תנועה של כלילות וזרימה. זה יותר קשור באמת עם החסידות, הרי למדנו שהעבודה של המידות זה לנווט את המידות. לשנות את המידות זה עבודה קשה מאוד. לנווט. יש לך מידה מסוימת, תיקח את המידה הזו ותלמד איך אפשר לחבר את המידה הזאת עם עבודת השם. לשנות מידה מן הקצה אל הקצה לעקור, זה דבר כמעט בלתי אפשרי, זה מפעם לפעם זה יכול לקרות. אבל את המידות הטובות שיש לנו, אותם צריכים לנווט לצד הקדושה. זה ברור שהאדמו"ר הזקן לא... ברור שהאדמו"ר הזקן לא מתעלם מהמצב, הרי יש עולם, יש עולם גשמי, ויש טוב, ויש הפך הטוב, איך שהאדם נראה. פעמים כשמדברים משהו, גם כשמרצים מדברים, אני חושב שאני אומר פה אחד שהוא כבר... פתר את כל הבעיות, ובאתן סוד לכם. באתן אני מביא את הדברים, בקיצות לליקוד ופשטס ככה, וגם מעבדו את זה. בתניה יש שני דברים. כל הזמן האדמו"ר הזה כאן מדבר על הטוב. אם אתה מתורת החסידות, העולם הזה זה טוב, וזה גן, וזה עולם יקר. ובתוך תניה האדמו"ר הזה כן מביא מעץ חיים, שהעולם הזה נקרא עולם הקליפות. אז תחליט, מה זה עולם הקליפות? או שהעולם הזה זה גן עדן ומקום טוב להתענג על השם. אז זה תלוי באיזה נקודה אתה עומד ואיך אתה מסתכל. יכולת הבחירה. יכולת הבחירה זאת אומרת ככה, יש לאדם כוס, ויש בכוס תחולה, ויש עטיפה לתחולה. השאלה במה אתה מתמקד. האם אתה לוקח את העטיפה ועם זה אתה עושה זה כל העניין, ובזה אתה מתמקד כל הזמן, ואתה הופך את זה לעניין, או שאתה אומר ככה, יש את התחולה.
לתחולה יש בה המון דברים טובים. להגיע לתחולה צריכים להוריד ולקלף כמה קליפות. לא בגלל שיש כמה קליפות, הפרי הופך להיות הקליפה. זה הטעות של אנשים. זה שאומרים שעולם הזה קשים ורעים, ועולם הזה נקרא עולם הקליפות, והרבה קליפות, נכון. אבל הקליפות האלו הם מכסים וצריכים להביא את האדם לפרי. לא מכיוון שהקליפות הם רבים, לכן הם נפחים למהות של הדברים. המהות של הדבר והפנימיות של הדבר, והעניין העיקרי זה הפרי שנמצא בתוכו. להגיע אליו צריך להתבונן, צריך לחפור לאט לאט שאתה מוצא. לא להפוך את היוצרות. לפעמים קורה שאדם לא מוצא. יש אנשים שהשם מזכה בידם, שבקלות יותר קל להם לראות את ה, את ה, את ה, איך שהדברים נפתחים לכיוון הטוב. כששומעים את הרב מדבר או פותחים ספרי חסידות, אז הרבה פעמים אתה שומע שעולם הזה זה איך תמצא להתחבר עם עצמוס אינסוף. זה כל העולם הזה. כל מה שיש בו אלו, מה זה? זה דבר אחד ויחיד. כשהרב מדבר על איזה עניין שלו היא, על ההפרעה הכי גדולה, ועל הניסיון הכי קשה, ועל היצר הכי קשה, אתה שומע נקודה אחת. זה הכל היחדים צריך להתחבר לעצמו סין סוף. עכשיו, יש, כשאדם מסתכל, לא, זה הבדלות אומרים שאתה רואה את האור, אתה רואה את הנקודה הפנימית, ואתה רואה שהכל מוביל לאותו נקודה. כי אתה נמצא באותו נקודה פנימית ועצמית, שלכן שאתה נמצא באותו מקום, אתה רואה שהכל מוביל לאותו נקודה. ויש אנשים שהם נמצאים במקום שרואים את עצמם. אז הם כל הזמן רואים את שהדברים מפריעים להם, והם רואים את הקליפות. וזה מאוד מעניין שמדברים על כל נושא שמדברים, לשמוע תגובות של אנשים. לא משנה אם הם צודקים או לא צודקים. מהתגובות אתה שומע איפה הוא נמצא. אתה שומע איפה הבן אדם נמצא. קורה איזה אירוע. אחד אומר, היי תוכן, איך זה קרה? וזה, זה אומר כך. אחד אומר, תשמע, היה פה איזה התלהבות, היה פה זה. אתה שומע, כל אחד מספר על מה שהוא רואה בפנים. הפנימיות של העניין שעולם הזה צריך לגלות את הקדוש ברוך הוא. אז כל מה שיש בעולם עניינו בעצם רק לגלות את הנקודה הפנימית. אם אתה רואה שזה הנקודה הבלעדית, אז כל דבר מקרב לאותו מקום. אבל אם אתה רואה את העולם בתור מה שאתה מרגיש את עצמך, אז אתה נתקע במעטפת ואתה לוקח את המעטפת כמעטפת. שיהודי מלמד זכות על השני, זה מלמד איפה הוא נמצא. זה שקשה לו ללמד זכות, כי הוא נמצא במקום שהוא לא בזכות. אז לכן הוא לא יכול ללמד זכות, כי זה המקום שהוא נמצא. ואחד שמלמד זכות, כי הוא רואה לכתחילה את החלק החיובי. אז יש לו כוח כל הזמן למצוא את הנקודה הפנימית שבו אותו דבר. זה רמה שכל אחד רואה מה שהוא... מה שהוא נמצא, כן, כן. הצדיק נמדד לפי כמה שהוא יכול ללמד זכות ולראות את הטוב בכל אחד. כמה שהוא רואה טוב באדם יותר נמוך, סימן שהוא במקום יותר גבוה. אז כל אחד לפי הגובה שלו, עד כמה שהוא יכול לראות, עד כמה שהוא יכול להתקרב למטה. אבל כל פנים, אדמור הזקן לא מתנער ואומר, אין דאגות, אין דברים, דבר כזה. אין התעלמות. יש מציאות, ויש דברים שמעציבים, ויש דברים שמדאיגים, וזה דבר נפשי. זה דבר נפשי, אתה לא יכול להתנתק מזה, זה חלק ממך. ומה שכתוב במשלי, בכל עצב יהיה מותר, אז נראה מהפסוק הזה, לפי אחד הפירושים, בכל עצב יהיה מותר, לפי אחד הפירושים, עצב כאן זה עצבות. יש כאלו שמפרשים שעצב הכוונה לומר מלאכה, אבל לפי אחד הפירושים, ככה מבאר הרד"ק, שעצב הכוונה לומר פה עצבות, האלשיך הרד"ק, שזה עצבות, והוא אומר, בכל עצב יהיה מותר. פירוש מסביר אדמו"ר הזקן, שיהיה איזה יתרון ומעלה מזה. לא הכוונה שהעצב הוא מעלה, אלא יש איזה יתרון שיכול להגיע מהעצב. איזה יתרון יכול להיות מהעצב? הרי אמרנו שהעצבות זה מידה מגונה שמביאה את האדם לעצלות וכבידות, וזה מפריע לאדם. וכאן שלמה המלוך אומר בפירוש שגם בעצב יהיה מותר. הנה, אדרה במלשון זה משמע שהעצב מצד עצמו אין בו מעלה. רק שיגיע ויבוא ממנו איזה יתרון. הלשון של הפסוק זה לא בכל עצב יש מותר. אם היה כתוב בכל עצב יש מותר, היית אומר, כל עצב יש בו יתרון. הפסוק אומר, בכל עצב יהיה מותר, יהיה לשון עתיד. מכל עצב אתה יכול סוף כל סוף להביא לידי יתרון. העצב עצמו הוא לא טוב, אבל בכל עצב יהיה. אם תדע להפיק מזה דבר טוב, אז העתיד של זה, אחרי שבדיעבד הגעת למצב של עצבות, אם תבין למה הגעת לזה ותפיק מזה תועלת, אז לעתיד יצא מזה, יצמח מזה דבר טוב. אז
זאת אומרת שלא רק שהפסוק הזה זה לא סותר את מה שאמרנו, הפוך, זה ראיה. הפסוק אומר בעצבות אין מעלה, אבל לא שנוסיד יהיה, זה יביא את האדם, אם תדע איך למה זה צריך להביא את האדם, והיינו השמחה האמיתית בהשם אליקוב. שימו לב, השמחה האמיתיס בהשם אליקוב. יש שמחה ויש שמחה אמיתיס. שמחה אמיתית זה שמחה שעלי בדאמס ראוי לשמוח. אדם מתעצב שהוא לא זכה בלוטו ואחר כך הוא זכה בלוטו, אז העצבות היא לא עצבות מדבר אמיתי והשמחה היא לא מדבר אמיתי. עצבות מדבר אמיתי זה דאגה מעניין של מי לדשמיה. חסר משהו בכוונה האלוקית שאני לא משלים. והשמחה האמיתית, שאני כרגע דבוק בהשם, כן. אז השמחה האמיתית בהשם אליקוב, לפעמים להגיע לשמחה האמיתית, זה דווקא בהקדמה שיש איזה עצות. במילים אחרות, זה שמלמעלה לפעמים מביאים את האדם לאיזה רגע של קיבוץ, כי מלמעלה רוצים להביא אותו לשמחה גדולה ואמיתית. והוא לא יגיע לשמחה גדולה ואמיתית, רק אחרי שהיה לו איזה רגע של קיבוץ. אז בעצם היו רוצים להביא את האדם מלמעלה לשמחה אמיתית וגדולה בשם בלי זה. משום מה פלוני לא מגיע לשמחה הגדולה והאמיתית, הוא לא מבין שזה כל המטרה, אז לפעמים מלמעלה מקבצים אותו לרגע מסוים, בעניין מסוים, כדי שמזה יביא אותו. כלומר, המיצר נברא כדי שיגיע למרחב. אם הוא לבד יודע למצוא את המרחב, לא צריך להביא אותו למיצר. אם הוא מגיע לשמחה, כי זה הוא יודע ששמחה זה העניין האמיתי, לא צריך להביא אותו שיהיה עצוב עם משהו. זה הפוך על הפוך. מביאים את האדם לרגע של קיבוץ, רק כדי שזה יביא אותו למיצר, הוא יגיד, אני לא רוצה להיות במקום הזה, ואז מהמקום הזה הוא מגיע למעלה הכי נעלית. זאת אומרת, אם אתה לא משתמש בזה לכל המטרה שלזה נועד, אז העיקר חוסר מן הספר. כל מה שירדת למקום הזה, זה הרך ורק כדי שתוכל אחר כך להגיע לשמחה בו אחר העצב האמיתי, לעתים מזומנים על עבונתיו ומר נפשו ולב נשבר. פה יצריך הרבה דיוקים. השמחה האמיתיס, הבו אחר העצב האמיתי שתיים, ולעתים מזומנים. שלוש תנאים. יש פה שמחה האמיתיס, שלהגיע לשמחה הזאת היו חייבים לקבץ אותו לרגע מסוים, והמטרה בקיבוץ הזה זה רק קיבוץ מעצב אמיתי, לא סתם קיבוץ מדברים שאין בהם שום עצבות, רק הוא מתעצב לעוצם קטנותו, וזה גוף רק בעיתים מזומנים, אז זה בעיתים מזומנים, וזה עצב אמיתי, כל המטרה שיביא אותו לעניין של שמחה אמיתית. פעם הרב כתב לאיזה יהודי שהתלונן על איזה מצב של בריאות, וכתב, אז הרבי כתב לו, תשוב, זה נמצא באיגרות קודש כמה פעמים, שהרבי כותב לאדם הזה, שבעצם מלמעלה רצו שנהיה בקשר, שיהיה בינינו קשר של אהבת ישראל. ומכיוון שמשום מה לא, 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 לא היית בקשר איתי, ולא היה קשר בינינו של אהבת ישראל, אז מלמעלה עשו איזה בעיה כדי שתכתוב לי על הבעיה. והלוואי שלא נזדקק לזה שתהיה איתי בקשר בלי זה. יש איזה באיגרות קודש כמה פעמים. אבל זה משהו מופלא, שהרבי כותב לבן אדם שבעצם מלמעלה רצו רק את העניין של אבא סיסרול בינינו. אבל פשוט אתה שכחת שאני אוהב אותך, ולא רצית להיות, לא רצית, לא, אז אמרו, תשמע, אבא סיסרול יותר חשוב מכל ה... אז היה כדאי לתת לו איזה קווץ' מסוים, כדי שאז הוא יגיד, רגע, מי יכול לעזור, מי יכול להתפלל עליי? אז הוא כבר כתב מכתב, הוא כתב מכתב, אז נהיה כבר קשר. הרבי כותב, אל תהיה מהצורס חסידים. האדמו"ר הזה כן אמר שיש לו הרבה סוגי חסידים. חסידים בעלי אבוידה, בעלי אסכולה, יש חסידים צורס חסידים. מה זה צרות חסידים? שהם חסידים מאוד גדולים. הם קשורים לצדיק בכל לב. ברגע שיש צרה הוא נזכר שיש צדיק. מה נזכרתי בעניין פה? שבעצם גם אם מביאים את האדם מלמעלה לאיזה מיצר, הוא צריך לשאול איפה חותרים להביא אותי. לא רוצים שתהיה במיצר. אין שום תענוג למעלה שיהודי במיצר. אין שום תענוג למעלה שיהודי בעצבות. לא רק שאין תענוג, אלא זה חוסם את ההשפעה, זה חוסם את ההשפעה מלמעלה. כי אם אתה עצוב ואתה מקובץ, אז גם מלמעלה הכל מקובץ. אתה מקובץ, אז מלמעלה מקובץ. אז תשאל, אז למה הביאו אותו לכאילו בעיות, שבכל אופן משהו אצלו חסר? כי באמס רצו להביא אותו לשמחה אמיתית. הכי טוב תגיע לשמחה אמיתית בדרך הישרה,
פיקוד השם משור מסמכי לב, שמחה של מצווה, תשמח יהודי, תעשה מה שצריך לעשות, תהיה בשמחה אמיתית. רואים שפלוני לא מגיע לזה, למה שבאמת רצו. אז עשו לו איזה קונס של איזה משהו שיקווץ אותו כדי להגיע לעניין של שמחה אמיתית. הנקודה הזאת שדיברנו בתחילת השיעור, שזה יסוד כל כך עיקרי, כתוב, בגאולה כתוב, ושמחה סוילום על רוישם. מדברים על הגאולה, שמחה סוילום על רוישם. יש שמחה נצחית, והשמחה תהיה כל כך עצומה, שהיא תעלה מעל הראש. זאת אומרת, יש שמחה שמתחילה עם הראש. למה אתה שמח? אני אסביר לך למה אני שמח. אתה כותב לו דף, למה אתה שמח? בסדר. הדף הזה עם ההסברים יכולים היום להיות, מחר להיעלם. אבל יש שמחה סוילום על רוישם. שהשמחה מגיעה ממקום אמיתי שהוא למעלה מהראש, מהבלי גבול של האדם. אז ביהודי, על דרך הקטר של מייסי ונשמע, שהקדום הסנאיסי לנשמע מגיעים לקטר. אז כשמדברים על הגאולה, מה יהיה בגאולה? כי אז יהיה חיבור בין יהודי לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא עצם הטוב לעתים. אז שיהודי יהיה מחובר עם הקדוש ברוך הוא בשלמות, אז השמחה לא תהיה ממה שהוא מבין. יש לי את זה ויש לי ויש לי את זה. אני נמצא במקום אינסופי, השמחה היא על ראשם. ומשיח, האותיות של משיח זה ישמח. ישמח. זאת אומרת שזה לא איזה משהו צדדי. זה סימן פנימי ואמיתי למקום הפנימי שאתה נמצא. אז זה יכול להיות, אתה נמצא קרוב ולכן אתה שמח, או על כל פנים אני משתדל להיות בשמחה ובשמחה אמיתית כדי להגיע לאותו מקום. אז עכשיו שאנחנו מתחילים פה פרק חובוב, אז מיד רואים את העניין שאלתר רבי מדבר, חוזר על יש פרק למד ג', יש כמה פרקים כאן שמדברים על העניין, שאחרי כל ההסברים שהרבי דיבר, נפש לקיס ונפש הבמיס, עם כל ההסברים שהרבי דיבר, הוא אומר הכל טוב ויפה. אבל אם לא יהיה לך את העניין של זריזות ופתיחת הלב והבא משמחה, ויש מספיק דברים ממה שצריכים לסמוך. ושמחה כזו שאדם יכול לעמוד בה בכל עת ובכל זמן. זה דורש מאדם לימוד, חשיבה. לחשוב מי הוא, מה התפקיד שלו, מה המציאות שלו בעולם, מה עניינו. להיזכר מה הוא באמת, לא מה נדמה לו שהוא, ובפרט לא מה שהיצרה אומר לו מה שהוא, כולל הוכחות שהיצרה מביא מהיום. אתה ככה ואתה ככה ואתה ככה ואתה ככה, אז מי למה אתה יכול להיות בשמחה? כל ההוכחות האלו לא משנים את מה שאתה בעצם, מה שהמהות שלך בעצם. זה שצריך לסדר את האבק שהצטבר, צריך לסדר. אבל האבק הזה לא משנה את היעלום של מה שאתה. וזה שהיצר הרע מנסה לשנות את האדם ולומר לו שהאבק והבוט שהצטבר הפך אותו ממה שהוא למשהו אחר, זה שקר מוחלט. צריך להתנקות מהבוץ והאבק, נכון? אחד מהדברים שתוציא את היעלום ותהיה בשמחה, אז זה גופה התשובה שימעט. ודאי שאדם צריך להתחרט על דברים ועבודת התשובה. הרבי כותב ומובא בליקוטטירה הרבה פעמים, שאם כל מצווה צריכה להיות בשמחה, אז תשובה, שהיא משלימה את התוף ראשית בייס מצווה, צריכה להיות בשמחה כפולה פי 612. כי אם על מצווה אחת שאתה מקיים אומרים, אתה צריך להיות בשמחה. תשובה, תשובה כולל חרות, חשבי נפש, תיקון. זה הכל קשור בתשובה, זיו שחית. וזה מתקן ומשלים כל מה שנחסר. תשובה אמיתית יכולה לתקן. אז אם על מצווה אחת אומרים שצריך להיות בשמחה, אז על תשובה, על אחס כמה וכמה צריך להיות בעניין של שמחה. נו, זה בנוי מכמה פרטים. את החשבון נפש ואת ההחלטה הטובה ועזיבת החטא. יהודי שלומד חסידות לא יכול להיות שלא יהיה בשמחה. זה בלתי אפשרי. זה חתימצה שלא יכולה להיות. אם הוא לומד חסידות, זה סקן ניזן. זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות. זה דובר ויפוך. אם הוא לומד חסידות ולומד עליבא דנפשי, זאת אומרת, הוא לומד והוא חי והוא חושב על הדברים, אז הוא חייב להיות איש חי. הוא חייב להיות איש חי. חי, מניע, נמצא בתוך העניין, הוא לא יכול להיות יבש. יכול להיות רגעים, אפילו לא ישן, הוא לא אכל, לא יודע, אז הוא לפעמים ככה נכנס, זה חלישות של הגוף. לפעמים קורה שהגוף, אבל במהות שלו, הוא צריך להיות כל הזמן משמחה גדולה.